היי, ונעים מאוד למי שצופה בי. קוראים לי מיכל, ולפני 3 שבועות סיימתי צום מים של 21 יום בליוויו של המאסטר איתמר. אני התחלתי את הצום לבד, ואחרי 4 ימים פניתי לאיתמר והתייעצתי איתו מה הוא אומר, ואמרתי לו שאני קצת מפחדת מהמחשבה של צום ארוך. והוא הסביר לי על התהליך, הוא נתן לי תחושת ביטחון. מיד אחרי השיחה שהייתה לנו ושדיברנו, הרגשתי הכי בטוחה בעולם והכי מסוגלת לעשות את זה. ובאמת עשיתי את זה. אני לא האמנתי, ובאמת הקרדיט, אין לי מילים. איתמר היה לידי וירטואלית אמנם, אבל הוא היה לידי פשוט 24/7, וגם ברגעים שאני קצת לא היה בא לי לדבר, אז הוא תמיד פנה אליי ודאג שאני בסדר, ודחף אותי להאמין בעצמי ולהיות בשקט עם עצמי, ו... הגעתי להערות מדהימות, וזו הייתה, וואו, אחת החוויות הכי מדהימות שעברתי בחיים, באמת, ואני לא מגזימה, ועשיתי דברים מטורפים בחיים שלי. עשיתי 3 חודשים צום מיצים, אבל הצום מים הזה, ושאיתמר היה לידי, פשוט חוויה מטורפת. אני ממליצה לכל באדם לעבור את זה, עם איתמר, כי הוא פשוט עושה את כל החוויה אחרת. הוא השאיר אותי בידע, הוא נתן לי ביטחון, הוא דאג לי. אני באמת לא חושבת שהייתי חווה את זה בצורה המדהימה שחוויתי את זה, אם הוא לא היה שם לידי. ואם אתם מתלבטים, אז באמת אין לכם מה. איתמר זה הכתובת, ו... כל כך, כל כך מאושרת על התהליך הזה שעברתי לצידו, שהוא עבר איתי, כל כך שמחה על זה שבחרתי בו ללוות אותי. אני באמת לא... וזה צום ראשון שעשיתי, פעם ראשונה בחיים שלי שאני צמה, ועשיתי איזה 3 שבועות, ובאמת שכל כך מגיע לו קרדיט על הדבר הזה. היו המון רגעים שפקפקתי בעצמי, שלא האמנתי בעצמי, שחשבתי שאני לא יכולה לעשות את זה, והוא היה שם לצידי, תמך בי, דחף אותי, והוא עשה את החוויה הזו פשוט למשהו אחר. אני באמת לא מאמינה שזה היה אותו הדבר בלעדיו, ואני מודה לו, אני מודה לו. אני כל יום מדברת עם אנשים, כל יום מספרת לאנשים, כל יום אני... וואו, אני באמת, אין לי מילים. הדאגה האמיתית שמגיעה מהלב שלו זה משהו שאי אפשר למצוא אצל אנשים היום. באמת, ומכל הלב, מכל הלב, הוא רוצה לדעת שטוב לכם, שאתם בסדר, הוא רוצה לדעת מה עובר עליכם. גם הכל, הכל, אני פשוט הרגשתי בנוח לדבר איתו על הכל. הוא נתן לי מקום כזה נוח, דיברתי איתו על היציאות שלי בשירותים, וכאילו זה גבר, ואני בחורה עדינה, חמודה, קטנה, ופתאום הרגשתי שאני באמת יכולה לשתף אותו בהכל, כל מה שעובר עליי. פתאום היה לי ריח גוף מוזר, שהיה חלק מהניקוי רעלים, ושיתפתי אותו, ו... ואותה היא להרגיש הכי בנוח. אין בעיה עם זה שאני מסריחה, אין בעיה עם זה שקוראים לי כל מיני דברים מוזרים בגוף. זה באמת, הכל היה בסדר, ופשוט הייתה לי חוויה מדהימה, באמת. אל תתלבטו לרגע. איתמר הוא לגמרי הבחור בשבילכם. צום זו חוויה מדהימה, וכל כך חשוב שמישהו שמגיע למקום הזה מהלב ילווה אתכם בתהליך. כי ידע, כולם יכולים לרכוש ידע, ולאיתמר יש ידע בכמויות. אני למדתי ב3 שבועות דברים ש... וואו, פשוט blew my mind, איך שאומרים באנגלית, בזכות איתמר. אבל שוב, ידע הרבה אנשים יכולים לרכוש,
אצלו זה מעבר לידע, זה הלב שהוא מכניס לתוך התהליך הזה, שהוא פשוט מדהים. אז תודה לך, איתמר, על הכל. אני מעריכה אותך מאוד, אתה איש מקצוע מדהים. ושוב, אם אתם מתלבטים, אז אל תתלבטו, אל תתלבטו, אין מה להתלבט. איתמר זה הבחור בשבילכם. שיהיה לכם מלא בהצלחה במה שתחליטו לעשות. צום קצר, צום ארוך, זו חוויה מדהימה ואני באמת ממליצה בחום. שולחת נשיקות ממיאמי. ביי!